וזה הניצחון שלי. שם זה המקום שאני מרגישה הכי טוב. הכי טוב. הכי טוב אני מרגישה. יותר מהשיעור תורה שלי. זה שקדוש ברוך הוא זיכה אותי להביא את הבנות והנשים מהעדה האתיופית לשיעורי תורה. וככה יש להם אומץ ללכת לעוד שיעור פה, לעוד שיעור שם. הן לא שונות. אני רוצה להגיד לכם שהילדה שלי גיל, כשאני באתי לקריית משה, והייתי צריכה לרשום את הילדה שלי לגן, לקחתי את הילדה שלי לגן, שכולו אתיופים, הבת שלי ישראלית יחידה. היה לה שתי אופציות לבת שלי, עשיתי לה סיבוב. לקחתי אותה לגן של יהודית, ובאתי להיכנס אחרי זה לגן של רחל, של חנה. הבת שלי גיל אמרה לי, לא, אני רוצה את הגן הראשון, היא אפילו לא רצה להיכנס לגן השני. לא רצתה, כי יהודית קיבלה אותה כל כך יפה, אמרה לי, אמא, אני רוצה פה. אנשים אמרו לי, מה קרה לה? כולם שם אתיופים. וכשאני שמעתי את זה בפעם הראשונה, כאילו הייתי בשוק. כאילו, אז מה? כאילו, מה, אנחנו לא בני אדם? אני רוצה להגיד לכם שהילדה שלי הייתה מאושרת, ואני הייתי מאושרת, והכרתי אנשים, מה זה נפלאים? ואני כל כך אוהבת אותם. ואני היום כאילו מיוחצנת בגלל הבת שלי. אמא של גיל. וגם השנה בעזרת השם, הנכד שלי, אמרתי לה, הכלה שלי, אם את לא שמה את הנכד, את רוני, הנכד שלנו, בגן של אביבה, שכולו אתיופים, והוא יהיה הפרנג'י היחידי, אני לא יוציא לך אותו מהגן. איימתי עליה. אני לא יוציא לך אותו מהגן. וככה היה. אז אני רוצה להגיד לכם שהכי חשוב זה אהבת ישראל, וזה באמת לא משנה. נכון. צבע, גיל, לא משנה. זה באמת לא משנה. אבל הרגע של הרבנית סרבני לא אמרת באיזה שעה, 8:30. 8:30 בעזרת השם, בלי נדר. כן. יום רביעי ושתוכל. כן. רוצה להגיד משהו? גיל רוצה להגיד משהו? לפני שהמשך. גיל רק בכל רע. כשהייתי כאילו בגן של יהודית, לא משנה לי אפילו אם זה אתיופי, אפילו אם זה עיראקי, לא אכפת לי. זה תימני. לא אכפת לי איזה עדה, אני נקשרתי רק לגננות, לילדים, ועד היום אני מדברת איתם, ואפילו מהבית ספר יש לי פה כמה בנות, יש לי בעזרה, יש לי מלא חברות מהבית ספר. יפה. אני מדברת רק עם האתיופים. אני לימדתי את הילדה שלי לאהוב, והחברים האמיתיים שאפשר. והחינוך מתחיל מהבית. אהבת הזולת מתחיל בבית, וזה לא משנה איזה צבע, איזה... לא משנה. צריך לקבל את כל אחד אותו דבר. נכון, אני לפני כמה שיעורים... למה לא אמרת שזה השיעור האחרון? עכשיו אני אומרת לכם. עכשיו, בנות... רגע, יש לי את הקופה, אני אביא לך אותה לשלוח. עכשיו, בנות יקרות, רציתי, כל שבוע אני רוצה לספר לכם את הסיפור הזה, וכל פעם זה לא הולך וזה לא הולך וזה לא הולך. אז כנראה אם זה לא הולך, אז זה לא צריך להיות. אז בנות יקרות, אני אוהבת אתכם, ובאמת, היה לי זכות לארח אתכם אצלי בבית, ועוד משהו אני רוצה להוסיף. יש ליפה היום יום הולדת. עד 120. כשיפה נכנסה לפה, בנות, כשיפה נכנסה לפה, היא לא ידעה שהבנות שלה כבר היו פה אצלי, כבר משעה 7, והם עשו את הבלונים, וגיל קנתה לך מתנה. וואי. לכי תביא ליפה, וחכו בנות, יש לנו גם עוד הפתעה. בשנה שעברה, בדיוק ביום שני, בשיעור שלנו, היה ליפה יום הולדת. גיל, זה את מביאה ליפה, אני אביא ליפה. תביא את יפה היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליפה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליפה. חג שמח וזרח פורח, היום יום הולדת ליפה. חג שמח וזרח פורח, היום יום הולדת ליפה.
תעשי שלום. מישהו מהחדר אולי גם. ואני רוצה לתת לחברה, כן, רוצה להביא לחברה שאני הכי אוהבת אותה, בטח הקופסה מוכרת לה, תראי לי. שבאמת, בוא נצלם את העגילים. מה זה? שאני הכי אוהבת אותה. שעה קלה. תהיה בריאה. שהיית לי תחושה שזה שיעור האחרון בגלל יאללה, תהיי לכולם. אמרתי לך, כן. עד 120 שנה. תודה רבה. עד ירע של המייפה. אמן. בבריאות. לא משנה. איזה יופי. עכשיו נאכל עוגה. נאכל את העוגה שלי יפה. אבל זה קשה תראו מה זה, איזה צייד, בחיים איזה שלי עוד עיתוי. דבר כזה לא הייתי מצפה בכלל. והבנות שלה באו לפה מהר, הם ניתחו בלולים, שאמא שלי לא תבוא והיא החליטה היום לבוא לפני השיעור, לפני הזמן. ומהר, אחת הבנות שלך, אחד הטלפון אצלי. עכשיו תהיה פעם מתקשרת לטלפון של הבת שלה, בצלצול של הבת שלה. הטלפון פה. כן, ואני אומרת לה, לא, זה הטלפון של גיל. יפה, קחי את זה. יאללה, יום, עוד פעם היום יולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, חג לשמח וזה לפורח, היום יום הולדת. איך עושים לי? עד 120. שתזכי לשנה הבאה, עד 120 שנה. בעזרת השם, בואי נוציא את זה. אז את לא עושה שיעור כבר פה? לא. אנחנו נלך לשיעור של הרבנית, איפה? דינה קרמני, שהיא רבנית.